אחד הנושאים הבוערים, הקשים, המכאיבים ביותר, בתוך מסכת הצרות והבעיות שהמדינה עוברת בחצי שנה האחרונות, היא בעיית השבויים, שנחטפו, נשבו, על ידי חמאס. ואין לזה פתרון. לאט לאט אנשים מתים שם. זו מדיניות של אותו מנהיג מרושע שלהם, יחיא סינואר. אז האמת, שמי שאשם, זה כל המנהיגים כאן בישראל. אין צורך בהרבה ועדות. אתמול פורסמה הידיעה שבמאי שנת 22, אחרי פיגוע של גרזנים, מי שזוכר שהיה, שבאו מחבלי חמאס עם גרזנים וערפו אנשים, השב"כ המליץ על חיסול מנהיג החמאס בעזה. צה"ל התנגד בטענה שחמאס מורתע. אתם זוכרים? יש כל מיני קונספציה. בנט, בהמלצת גנץ, החליט למצוא מחיסול. אם כן, בנט, גנץ, עולה את הצמרת. הם החליטו לא לחסל את סינואר. גם לפיד היה בהנהגה של המדינה אז בשנת 22. לכן כולם נושאים באחריות. אבל אל תחשבו שרק אז זה התחיל. ההמלצות לחסל את מנהיג החמאס ברצועת עזה נדחו שוב ושוב. בזמן של ראשי השבק, יורם כהן, נדב ארגמן, רונן בר. וכך החליט הדרג המדיני, שכלל גם את נתניהו, להימנע מכך לפחות חמש פעמים. היו המלצות, היו תכנונים מדויקים איך לעשות את זה על ידי השבק. בדרג המדיני מנע את זה. מכל מיני סיבות שמתברר רטרואקטיבית לא נכונות. אז מה הם חושבים? שההפגנות יעזרו? אז מה הם חושבים? שהם נוסעים לכל הנשיאים בעולם ומלכים וראשי ממשלות שזה יעזור? משהו מזיז לסינואר? כלום. שום דבר. כן פעולה צבאית, לא פעולה צבאית, כלום. לעומת זאת, אנחנו נמצאים עכשיו ביום פורים קטן. י"ד באדר, ראשון, תשפ"ד. מה שעזר אז, לפני אלפי שנים, להוריד את הגזירה הקשה ביותר בהיסטוריה היהודית, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער וזקן, תא ונשים. היה תשובה אחת. כנוס את כל היהודים אשר בשושן. אני פונה שוב, עשיתי את זה בעבר. להורים, לאחים, לקרובים, לכל מי שאכפת לו מהשבויים. האמצעי היחיד שהוא יכול לעזור לו, והוא מוכח, תרופה מוכחת, לא מפונטזת שכל מיני בעלי עניין יחצנים, שאני לא אזכיר את שמם, כולכם מכירים אותם. אם זאת אישה מפורסמת, אם זה איש מפורסם, לא משנה. תפגינו, תשרפו כבשים, תלכו לבית של ביבי, תלכו לבית של אני יודע מי. אנחנו עם זקן.
אנחנו לא צריכים את כל ההגיגים של הפרופסורית, או של הפרסומאי, או כל אחד אשר יחפוץ. הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים רוע גזירה. פניתי אליכם. האנשים שדואגים בלב ונפש, בצער ובדמע לשבויים, נסו את התרופה הזאת. תחזרו בתשובה. חודש אחד, לא הרבה. אישה אחת עשתה תפילה, בחיות, הפרשת חלה למחרת שחרור את הבן שלה. אישה אחת קנתה תפילין בשביל אבא שלה בשבי, אחרי יומיים שחררו אותו. זה לעובדות. קחו חודש אחד. תחזרו בתשובה, לא טוב, לא כסף. תוכלו להתחיל לחזור, לנסוע בשבת, לאכול נבלות, רפות, הכל. אני מבטיח לכם. הדבר אוחר בניסיונות. שאם אתם תחזרו 30 יום, 30 יום זה חזקה על פי התורה. 30 יום תחזרו בתשובה, הקרובים שלכם יהיו מחר בני חורין, בני חורין. בלי טובות של פוטין או של ביידן או אני יודע מי, כולל של אדון סינואר או אסיסי. בלי שום מתחים, בלי עניין. יש רק אחד ששולט בעולם. בלב אמר משלי, לב מלך ביד השם. וכל שיחפוץ יתהו. אסתר המלכה אמרה למרדכי, צומו עליי 3 ימים, ובזה אבוא אל המלך אשר לא כדת. כי אם לא, הוא ירוג אותי. אני לא נקראתי הרבה זמן. ואכן זה היה. זה התרחש. התכנסו כל היהודים אשר בשושן, כי לא יכלו להעביר את הקומוניקציה לכל 127 מדינות. בשושן יכלו, חבר מביא חבר. ומיד תלו את המן. נגמרו 3 ימי הצום, וזה היה בפסח. תראו לכם את הביטחון, את הוודאות של מרדכי, שהיה ראש היהודים. גדול הדור. השנה לא אוכלים מצה, השנה לא אוכלים ליל הסדר, השנה לא אומרים אגדה, השנה בוכים, צועקים, מתפללים, כדי שאסתר תוכל בעזרת השם לבטל את הגזרה. באותו השנה לא היה ליל הסדר, פעם ראשונה מאז יציאת מצרים. היה לו את הכוח, את העוצמה, את הוודאות, שזה הפתרון ופיקוח נפש דוחה הכל. אז תבינו, וזה אכן תחרש. אין לי ספק שהדרך לשחרור השבועים היא זאת ולא אחרת, ולא קיימת. לא קיימת. אמרתי את זה מהתחלה, למה? כל אותם שבועים ושבועיות שחוו מאורעות מאוד קשים, סינואר לא ייתן להם לצאת בחיים שיספרו לכולם מה קרה להם. הם יחזרו רק בארון מתים, או שימותו או שיעזרו להם למות. כי אז הם יספרו לכל העיתונות בעולם, מה בדיוק קרה לאנשים ולאנשים ולכולם. ולצערי, הנבואה שלי התגשמה. כל אותם ששחררו, זה לגלל שלא קרה להם מי יודע מה. סבל רגיל. ישבו שם במנהרות, ישבו בכלא, לא היה כל כך הרבה אוכל, לא היה כל כך הרבה, בסדר. לא היה מהם להתרחץ, בסדר. זה לא עשה רושם טוב בעולם, אבל ידעו, זה המצב. אלה שחוו מאורעות קשים, גברים ונשים, הוא לא ישחרר אותם. לעולם. מי שיכול לשחרר אותם, זה רק בורא עולם. איך? הוא יודע. אני לא יודע. הוא לא יכול. יום אחד שחררו שבויה אחת, יום אחד זו פשיטה מאוד מאוד מורכבת, מאוד מאוד מסובכת, בגלל הסיכונים, אפילו ראש הממשלה, לא כל כך תמך בזה, מתגלים פרטים חדשים.
אז למה הוא זכה? כי הבת שלו קנתה עבורו תפילין, אמרה, אבא שלי נח תפילין. לכן ביום הזה, פורים קטן, עלינו לזכור את ניסיונות העבר. בך בטחו אבותינו, בטחו וגם נשאו, נשאו. הדרך שלכם היא לא דרך ההפגנות, זו דרך מטופשת, שמוביל אתכם אליה בן אדם שמקבל הרבה כסף. עוד כל מיני טיפשים ורוטפי ממון. מתי הדרך הזאת הוכיחה את עצמה בהיסטוריה? יש לנו 4,000 שנה היסטוריה כתובה בעולם. תראו לי שפעם הפגנות עזרו להחזיר שבויים. תראו לי. מי התרגש מזה? סטלין? היה בן אדם אחד חשב שאם הוא יעשה הפגנות נגד הרוסים, שלח תמיד, ואנשים קשרו את עצמם לשרשראות, בקונסוליות הרוסיות, בכל העולם, וכל הבית הלבן, מה לא עשו? זה עזר, איך אומרים הפתגם, כמו שלג דשתקד. לא סטלין ולא היורשים שלו בעתיד הרשעים לא עזר להם. יום אחד, קם איזה שליט חדש, גרבצ'וב, ואמר, אני משחרר את כל היהודים. בלי הפגנות, בלי איזה יד של אגרוף. לב מלך, עד היום אף אחד לא יודע מה עשה את זה. והדבר הכי מוזר בתולדות רוסיה, שמוכרים יותר מאלף שנה, הוא גמר את התפקיד, הוא התפטר. מעולם שליט רוסי לא התפטר. או שרגו אותו, או שומע את זה. פטר? איפה נשמע? אלא אלוקים שם אותו בתפקיד, גמר. את זה הוא רצה לראות, הכושי עשה שלא יכול, שהוא יכול ללכת. שלא תהיה טעות. שאר העמים נשארו בכלא הרוסי, לא קיבלו זכות לצאת. רק היהודים. עוד זה גלוסנס, זה מדיניות חדשה. ככה גם כאן. יהודים יקרים, תשמעו לעצה של אסתר המלכה. לפעמים צריך לשמוע גם בקול של אישה. אסתר המלכה, צדקת הייתה, רחמה הייתה, חדורת ביטחון בבורא עולם, צומו עליי, ובזה אבוא למלך אשר לא כדת. קחו את העצה שלי, אני לא דורש את השלום כמו המאחר שלכם ההוא. תחזרו בתשובה 30 יום, עד פורים האמיתי. פורים האמיתי, י"ד באדר ב' שנה, כל הקרובים שלכם, של אלה שקבלו את העצה, ויחזרו בתשובה 30 יום, יהיו חופשיים. תרשמו את השפתיים שלי, תקראו את מה שאני אומר. כי זו הבטחה של הקדוש ברוך הוא. והוא היחיד שיכול לחלק הבטחות. כי הוא היחיד שיכול להציע אותם לפועל. היא רצון. כשם שביהודה באדר נושאו אבותינו, גם אתם תיוושעו, אבל, אבל, לא בתנאי שיפסיקו את המלחמה, או לא יפסיקו, יהרגו את הסינואר, או לא יהרגו, תעזבו את כל השטויות. כתוב ברמב״ם, אין ישראל נגאלים אלא בתשובה. כל הקרובים שלכם יבשעו וישוכחו, לאחר שתחזרו בתשובה שלמה. אמן, כן יהי רצון. אמן.